אין פתרון לסכסוך הישראלי-ערבי, אבל שילוב של כוח, וקודם כל כוח, ואחר כך גם הסכמים וכל מיני דברים אחרים, אבל קודם כל, once you've got them by the balls, then their hearts and minds will follow, ובמזרח התיכון יש לזה חשיבות עצומה, ובמזרח התיכון, אם בא לך למלא כמו אובמה, שלא יודע מאיפה הדברים מתחילים ונגמרים, אני תמיד נזכר במשה דיין, היה לו ביטוי נפלא, זה בחור טוב במובן הרע של המילה. אחד שיש לו מלא רצון טוב, הוא נהדר. הוא יכול להיות חבר שלך, הוא יכול להיות שכן שלך. הייתי שמח שיהיה לי אותו בתור חבר, בתור שכן, בתור ועד כיתה לכיתה ה', כבר לא לחטיבת הביניים, שם זה מורכב מדי. אבל קודם כל כוח, אבל הכוח הוא לא פתרון. הכוח מונע סוג מסוים.